בגיל 5, אני מגלה שאני ממש רואה דברים מוזרים בחדר, דמויות. זה נשמע מוזר, אבל זאת האמת, שחוזרות על עצמם ונמצאות אצלי בבית. וכשאני מספרת את זה להורים שלי, הם לא מאמינים משהו, הם כאילו חושבים שאני יצירתית, שאני מדמיינת. שלום לכל המאזינים והצופים וברוכים הבאים לפודקאסט הטוב, הרע והמצלמה מבית היוצר של בית הספר לקולנוע מעלה בירושלים. כל פרק יתארח פה בוגר או בוגרת של מעלה וננסה להיכנס לנעליים שלהם ולהבין מה זה אומר להיות קולנוען בישראל ובכלל. אני יונתן גרובר ואני שמח לארח היום את מיה חטב חזז. מיה סיימה את לימודיה במגמת קולנוע במעלה בשנת 2009 עם סרט הגמר מיקה בכיכובה של לוסי דובינצ'יק. בשנת 2017 יצא סרטה הארוך בין העולמות שהוקרן בפסטיבל הסרטים הבינלאומי בחיפה ובפסטיבל הקולנוע בבוסן דרום קוריאה. זכה בפרס השחקנית הראשית בפסטיבל באיטליה, הוקרן בספרד, ארגנטינה ועוד ועוד ועוד. בפסטיבל הקולנוע בחיפה האחרון זכתה במקום הראשון בתחרות הסיני מרקט לסרטה נשמות שהיא סיימה לצלם לאחרונה, והיום היא פה איתנו. שלום מיה, מה שלומך? שלום, בסדר. יופי. אז קצת דיברנו טיפה ככה אפילו לפני שהתחלנו, ואמרת שאת הסרט נשמות שהזכרתי אותו פה בסוף, זה עדיין בתהליכים. זאת אומרת, כל המלחמה נתנה לו איזה פאוז. אז בואי תספרי לנו על מה את עובדת עכשיו. אני עכשיו במיקס סאונד של הפיצ'ר השני, של נשמות. ותכף גם בגרמניה אנחנו עושים את האונליין. פשוט בשלבי סיום, אחרי מלא עיכובים, עכשיו אנחנו מתחילים. עשו לי סדר שהסיני מרקט, מה שעשיתי בהתחלה, זה בעצם פרויקט בפסטיבל בחיפה, שלוקחים סרטים שחסר להם את הגרוש ללירה בתהליך, אוקיי? ואז מקרינים אותו שם, ונותנים, בעצם נתנו לך את ה... נכון, נתנו לנו את התיקוני צבע כפרס. איזה פרס של קולנוענים, קבלו תיקוני צבע. והנה אנחנו משתמשים בו ממש שבוע הבא. ומה, תני לי ככה במשמע, מה הסרט? הסרט הוא על גלגול נשמות, כנושא שאני חוקרת. וזה מספר על סבתא ונכדה שלה, שהסבתא טוענת שהנכדה הקטנה שלה בת 6 היא אחותה שהגיעה בגלגול, והיא שולחת אותה למצוא את הילדים שלה. לילדה הזו קוראים אנו, ויש גם אפילפסיה בנוסף לזה שהיא מדברת על דברים מאוד רוחניים. ובעצם ההורים שלה חוקרים את המובן הגופני, נגיד הרציונלי של מה קורה לילדה שלהם, המיוחדת הזו, והסבתא אומרת שאם ימצאו את הילדים שהיא מבקשת, הילדה תירפא. בעצם זה בין שני הדברים האלה, בין החקר של הנשמה לגוף. מאיפה אמרת שזה תחום שאת חוקרת? זה תחום לגמרי. גלגול נשמות. אני בכלל חוקרת רוח, אני אקרא לזה. והיום אני גם חוקרת גוף. כי נאלצתי לחקור גם את הגוף, מה שלא הבנתי שזה אותו דבר בעצם. אני כזה עושה ספוילר לעצמי. כן, מעניין. אוקיי, רגע, שנייה, יש פה הרבה דברים, הצף פה מלא דברים מעניינים. נתחיל בזה של הפרויקט כבר, סרט, את איתו כבר כמה זמן הוא איתך במחשבות? כתבתי את השורה הראשונה, שנה לפני שנולדה לי הילדה שלי, בכורה, ובעצם היום היא בת 7. וואו. כן. למי שרוצה לדעת כמה זמן פרויקט יכול לקחת מהשורה הראשונה. ואנחנו ממש מסיימים אותו בעוד חודש. איך, ספרי לי על הרכבת הרים הזאת, איך זה מרגיש עכשיו? האם כבר עכשיו זה כזה, כמו לידה, כמו מה זה מרגיש כרגע? עכשיו זה מדהים, עכשיו זה כיף מאוד, כי כל הפאזל פתאום, זה החלקים האחרונים שקל לשים, כי אתה כבר ראית את התמונה, הכל ממש עומד, וזה ממש ממש כיף. איזה מטריף. מרגש מאוד מאוד מאוד, אחרי עבודה סזיפית, ממש מוגזמת וקיצונית. כן, ואוקיי, קודם כל מתי הציבור יוכל לראות את הדבר הזה? תראה, החל מעוד חודש אנחנו נתחיל לתכנן את המסלול שלו, אנחנו אפילו לא תכננו בגלל שמאוד קשה בעולם להבין לאן אפשר, לאן לא. כן. אני לא יודעת, אני באמת עסוקה לגמרי בלגרום לו להיות הכי שלם שאני יכולה, ואני מאוד שמחה עליו, וואו. אז בוא, אני מרגיש לי שיש פה, זאת אומרת, עשית הרבה פרויקטים בעבר, אבל מרגיש שיש פה פרויקט של 7 שנים, ו7 שנים זה בדיוק הזמן לכל סוגי התחושות האפשריים שיכול להיות בפרויקט. נכון. אז בוא נדבר קצת על highs ו-lows בתוך פרויקט. אז יש מלא שלבים שיוצרים סרט. אנחנו מדברים פה מרעיון, לכתיבה, להפקה, לגיוס תקציבים. בוא נתחיל דווקא מנקודות היי. מה אצלך מגיע יחסית בקלות? איזה קטעים את חושבת, איזה חלקים את חושבת שזה החוזקה שלך, שבשבילם את יוצרת, ואחרי זה נגיע גם ללוז.
אז זה די משתנה, אבל הדבר שאני הכי מתרגשת לקראתו זה הרגע שאני מסתגרת בחדר ומתחילה לדמיין ולהוציא את זה לדף. וואו, מזה אני מרגישה שאני רוטטת מהתרגשות, ואני כאילו, לא יודעת, אני עושה את זה בטוב. אבל אני חושבת שהחוזקה שלי האמיתית בתכלס היא בזה שאני יודעת שזה יקרה משהו, והוא קורה. וכשאני יודעת שהוא יקרה, אז אני אומרת, טוב, גם אם זה ייקח עכשיו 7 שנים, זה יקרה. כי זה חזק לי. אז יש לי איזה משהו, וזה לא משנה לי, זה יקרה. אני חושבת ששם אני חזקה, אני לא מתייאשת בדרך. מרגיש שכדי לגרום לכזה פרויקט, לכל סרט, לצאת לפועל, צריך שק שלם של תכונות ואיכויות. זאת אומרת, גם אתה צריך להיות מאוד יצירתי, וגם כמו שאמרת, העניין, אני החלטתי שזה יקרה, אז זה יקרה. כי אם אתה לא תחליט, זה מתישהו יתמסמס. נכון. אז איפה הרגשת בפרויקט הזה, לצורך העניין, שהרגעים הקשים? אוקיי. אז הרגעים הקשים, קודם כל, זה כמו שאנחנו יודעים, זה גיוס, זה יופי, חלום, ואני נהנית מהחלום, אבל בסוף צריך לחיות ממשהו, וצריך להגשים את זה כלכלית, זה מקצוע מאוד מאוד מאתגר כלכלית. וגם שם אני מרגישה שבאתי בידיעה שאני אצליח, ופשוט הנושא שבחרתי הוא נושא שכל כך מעניין אותי, וכל כך הייתי בתשוקה בכל פרזנטציה ובכל כתיבה של הצהרת כוונות, כאילו אמרתי, מי שיקרא את זה, ירצה את זה. פשוט שיקראו את זה טוב. ממש הרגשתי ככה שאני שולחת את זה, ואם יקראו את זה טוב, אז זה שם, זה שם. וזה היה, אבל הקושי לחכות, אתה שולח חצי שנה, מה אני עושה עכשיו? איך אני חי עכשיו? וגם ראיתי אנשים מתייאשים, כי צריכים דיי ג'וב. והדיי ג'וב זה המחסום הכי קשה להיות יוצר קולנוע. כי בסוף אתה נסחף לעבודה, ואז אתה לא יכול להיות במאי. אני ראיינתי כל מיני אנשים פה, וחלק לקחו את זה למקום שהדיי ג'וב צריך להיות כאילו, אז תנתק את הדיי ג'וב מהפרויקט. כן. וחלק דווקא אמרו לא, שהדיי ג'וב יהיה קשור לזה איכשהו. איך את? אז אני כאילו הייתי ממש זה הפרנסה שלי. הצלחתי לגרום לזה להיות הפרנסה שלי, וגם אני מלמדת קולנוע וכתיבה. שזה היה גם השראה לשמוע אחרים בתהליכים שלהם, לחזור הביתה לשלי, לשתף אותם, גם לנסות עליהם דברים. זה לגמרי היה כל הזמן לקדם גם את הפרויקט שלי, תוך כדי שאני... אז אני לגמרי לא סטיתי ימין ושמאל. זה העבודה שלי, זה המקצוע שלי, זה מה שאני אוהבת, ואני שם. אם אפשר, תשמעי, בחרת פה נושא, העלית פה נושא ככה נהדר. את אומרת, את חיה אותו. כן. ספרי, תגידי עוד קצת. כן. בעצם... אני חושבת שהצלחתי לגלות מה הכי... התקרבתי לעצמי כילדה. כשניסיתי להבין מה יהיה הסרט השני שלי, חזרתי לעצמי כילדה, וזכרתי שבגיל 5, אני מגלה שאני ממש רואה דברים מוזרים בחדר, דמויות. זה נשמע מוזר, אבל זאת האמת, שחוזרות על עצמם ונמצאות אצלי בבית. וכשאני מספרת את זה להורים שלי, הם לא מאמינים משהו, הם כאילו חושבים שאני יצירתית, שאני מדמיינת, שום דבר שקשור לנסות להבין את הדבר הזה שאני רואה. וגם חובה כמו שאני יודעת מי זה אלוהים כזה, כאילו אני מבינה את האלוהות, משהו מאוד מאוד חזק, בחלומות, בדמיונות, לא דמיונות, ממש ראיתי. ובעצם שם בחוסר ההבנה או בחוסר היכולת שלהם לתת לי מענה לדבר הזה, הוא התפתח לפחד. נורא פחדתי פתאום מזה שאני מספרת משהו ואני לבד עם זה. והילדה הזאת שמספרת על 2 ילדים שרוצה להגיע אליהם, זאת הילדה שכתבתי עליה את הסרט. האישה היחידה שיכולתי לדבר איתה על זה זו סבתא שלי. שלא רק שהיא לא שפטה אותי או חשבה שאני מדמיינת, היא הקשיבה לי ויכלה להמריא איתי ולתת לי את המקום. והיא לא בחיים, וישר כגעגוע כתבתי את המשפט הראשון על הילדה הזאת שמחפשת את הילדים שלה, וסבתא שלה מאמינה לה. ככה התחלתי ואמרתי, אני כאילו כותבת מתוך זיכרון שלי כילדה, ולסבתא שלי, ליחסים שלי וסבתא שלי. כמובן שלקחתי את זה אחר כך למקומות אחרים, אבל זה היה הרעיון. אז היה לי full of, כאילו מלא תשוקה לכתוב את זה, גם לפגוש אותה דרך הכתיבה, גם לפגוש את עצמי כילדה, ולקחת את זה לאן שאני רוצה.
ההמשך, אם אתה רוצה לדעת, כן, כן, כן. זה שבעצם אני כאימא פתאום מבינה שאני קורא משהו אצלי בחיים שאני לא יכולה להתעלם ממנו. לילדה שלי בגיל 2 התחילה אפילפסיה, של ניתוקים כאלה, שהיא כמו מרימה את המבט שלה כלפי מעלה וחוזרת. ול10 שניות, 12 שניות. ואני מדברת איתה והיא לא עונה לי ל10 שניות וחוזרת, ותוך כדי שאני כותבת בעצם את התסריט ואני ממש בתוכו, אני אומרת משהו פה ממש מוזר קורה לה. ואני שואלת אותה שאלות, מה את רואה, מה ראית? חשבתי שזה משהו, תופעה רוחנית. ואחרי חודש אני כותבת ניתוקים, מחליטה לכתוב ניתוקים, אני מגלה שיכול להיות שזה משהו רפואי. בקיצור, אנחנו מגיעים לרופאים, מאוד מהר, איכילוב, אשפוזים, EEG. רק כדי להבין, בהתחלה, את אומרת שהתחילה כל מיני ניתוקים, חשבת שהיא שהיא רואה דברים, כמו שאת... אמרתי, אין, אני כותבת את זה, וזה קורה לילדה שלי, וזה גם לה קורה, והפעם אני אקשיב לה, אני אתן לה את המענה, ואני שם, ואני כאילו מחכה שתספר לי דברים. היא קטנה מדי, אבל בכל זאת, זה לא שם, זה לא שם. יש לה אפילפסיה, כן. ובעצם אנחנו... די נופלים עלינו השמיים. זה היה מאוד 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 קשה. בטח. להבין שיש לה אפילפסיה. ואנחנו נכנסים למסע של תרופות ורופאים וניסיונות, ואני בראש שלי, לא, אולי צריך להקשיב לה, רק נקשיב לה וזה יעבור לה. ובעצם שום דבר לא עוזר, ועוד תרופה ועוד תרופה ועוד מסע, ואנחנו באמת עוברים לצפון, אפרופו מה שהזיז אותנו מלחיות בתל אביב לצפון. את גרה עכשיו בנהלל. היום בנהלל, לפני כן גליל מערבי, ובעצם אני מכניסה את זה מאוד מאוד מהר לתסריט. את ההבנה שאני חוקרת את הרוח, את הסיפור שלי כילדה, אבל אני גם חוקרת את החוויה שלי כהורה לילד שיש לו עניין רפואי כזה, שהוא ממש כמעט מיסטי, אבל הוא ממש לא. הוא הכי כאילו קשוח. אוקיי, אז בעצם אני מבין עכשיו כמה הסרט הזה שיצא, בעזרת השם מאוד בקרוב, הוא ממש חלק ממך. זאת אומרת, התסריט הזה הוא מכל מיני אירועים שקרו לך. ואני חושב שבתור יוצר, אני דיברתי על זה גם עם כמה אנשים, על כמה אתה מכניס את עצמך רגשית לתוך היצירה. זאת אומרת, כמה זה באמת עליך, ובסוף זה גורם לך להיות נורא נורא חשוף ופגיע. ואיך מתמודדים עם דבר כזה? זאת אומרת, איך בסוף מוציאים כזאת יצירה לעולם, ואז אנשים יראו, וחלק יגידו וואו, וחלק יגידו, זה הגרוע. איך את מביאה את עצמך להיות בשלה רגשית לכזאת פגיעות? אז אני אקדים ואומר שבהתחלה, עוד לפני שאני מגלה את הממד הנוסף של התסריט, אני מחפשת איך לחקור את גלגול נשמות בסרט שלי. בערך שהייתי בת 16, ראיתי איזה סרטון של ילד קטן, שאומר, אני רוצה את הבן שלי עז. אני רוצה את הבן שלי עז, תמצאו לי אותו. ואמא שלו הולכת אחריו, מדלת דלת, והם מגיעים לאיזה בית, ואומר, הנה, פה גרתי, זה המדים שלי, כאן הייתי, פותח ארון. הילד. ואמא שלו, הילד הדרוזי, כן. היה את הילד גם לא מזמן שהתחיל לדבר אנגלית בריטית כזאת. נכון, נכון, אבל הסיפור שעליי השפיע זה הסיפור הזה, ובעצם לידו אמא שלו מאפשרת לו, מקשיבה לו, נותנת לו לספר את הסיפור, ואז גם יש איזשהו פריים שאני זוכרת שיושבת אמא שלו מצד אחד, ואשתו מגלגול קודם בצד השני, והם מדברים נורמלי, כאילו, והיא אומרת, כן, אני הייתי אשתו, ילד, קטן. וכל כך התרגשתי מזה שאמא שלו מאפשרת לו את הדבר הזה שהוא מספר, שמקשיבה לו, שנותנת לו, נטרפתי מזה, אמרתי, אני חייבת להבין את הדרוזים, אני חייבת להבין אם זה כל כך נורמלי אצלם, לחוות חוויות כאלה, שמבחינתי הן מיסטיות, אני חייבת להבין מי אלה האנשים האלה. בעצם פה אני, בתחקיר שלקח לי המון זמן, זה לחיות עם הדרוזים, זה להבין, כי הסיפור בסופו של דבר של אנו וסבתא של הסנה, זה סיפור דרוזי. אוקיי? שהוא בעצם לגמרי הסיפור שלי, אבל הוא בתוך עולם דרוזי, כי הרגשתי שרק שם הוא יכול באמת להתקיים ברמה הזאת שהסבתא תצא למסע שיוביל אותה מאוד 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 רחוק, כדי לרפא את הילדה שלה ולפגוש את המשפחה שהיא לא פגשה גם. אני תוהה אם זה ענה לי על השאלה. קודם כל זה מעניין מאוד, אבל אני תוהה, כי זה במידה מסוימת כן, השאלה אם זה התכוון. זאת אומרת, זה בסוף משהו שהוא מאוד עלייך, אבל נתת לזה איזה הרחקה אחת. למה אמרתי, בדיוק, תודה שעזרת לי להיזכר, למה סיפרתי את זה? זה עזר לי מאוד להיות כאילו, זה אני, לא אני. זה תמיד יכול להיות גם לא אני, הסיפור הזה. זה כל כך אני, אבל זה גם לא אני.
יש דברים שהם ממש לא מצוטטים, ויש המון המון דברים שכן. וזה כן שומר עליי, אבל גם מצד שני לא אכפת לי שידעו. אני מאוד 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 רוצה להגיד, זה הסיפור שלי. אני פשוט כל כך כל הזמן מאחורי הקלעים, אבל זה הסיפור שלי, והוא גם ממש מורכב וקשה, אבל מאוד מאוד הייתי רוצה להוציא אותו, ולא אכפת לי שישפטו אותי או אוקיי. לזרוק את עצמך. זה יכאב לי, כן. אם יהיו דברים לא טובים. זה יכאב לי מאוד. כאב לך כבר בעבר על ביקורות, על פרויקטים שעשית? בטח, זה מה זה מייאש, בטח. אני לא מרגישה עדיין שהגעתי למצב שאני מספרת משהו ומצליחה לגעת בקהל כמו שהייתי רוצה. וואלה. בסרט הזה ממש עשיתי איזשהו שינוי בתפיסה שלי כקולנוענית שמושפעת מהגל החדש הצרפתי, שמבחינתי לא צריך להגיד הכל, המון המון מינימליזם בתנועה שלי הייתה. והבנתי שאין, הקהל כבר רואה ריאליטי, אני לא יכולה להמשיך לעשות קולנוע כל כך של ניואנסים. יהיו בו הרבה ניואנסים, אבל קודם כל אני עברתי איזשהו תהליך גם עם זה, של להבין שאני רוצה שיראו אותי, אני רוצה גם, לא אכפת לי, שיבקרו אותי, אבל גם להשתנות, אוקיי, ביקורת זה דבר שגם בועט אותך. דיברת על בעצם לשנות, על זה שכאילו לעבור מהז'אנר הצרפתי המינימליסטי עם ניואנסים, לקצת יותר לפרצוף ריאליטי. לא יודעת אם לפרצוף ריאליטי, ממש לא חושבת שתחשוב ככה שתראה את הסרט, אבל בעצם יותר להגיע במקום שמבין את הצפייה של קהל שהוא לא אני, שאוהב קולנוע אירופאי. יופי. באופן כללי, גם דיברנו על זה קודם, לפני שהתחלנו לצלם, קודם כל על הטיק טוק ואינסטגרם ורשתות והכל, והתוכן שלו וסדרות רשת, זאת אומרת, כן, יש פחות קשב, זה חד משמעית, באופן כללי של צופים. אם לא תפסת את בדיוק, כן, אין כבר מקום לסצנת פתיחה של 6 דקות של שקיעה ולאט לאט, זה אנחנו צריכים על ההתחלה שמשהו חזק יקרה. והשאלה באמת אם זה רק קשור לכאילו פשוט לשנות ז'אנר, או פשוט לתקופה, התקופה זה, ואיתה אנחנו צריכים לזוז. צריך לזוז. לדעתי צריך לזוז, וגם עם התנועה הפנימית שלנו כבני אדם שמשתנים, מתבגרים, מתעצבים, היא גם משנה את היצירה שלנו, זה לא יכול להיות אותו דבר, צריך פשוט להקשיב. בוא נלך קצת אחורה. את באת מבית דתי. נכון. דתי פלוס? דתי. ממש דתי, ההגדרה יפה. כן. איפה גדלת? גדלתי באשקלון. באשקלון, נכון. כן, אולפן צביה כזה. ואיך הסיפור שלך, המערכת היחסים שלך עם הדת, האם היא שזורה איכשהו במערכת היחסים שלך עם קולנוע ויצירה, איפה זה בא לידי ביטוי, פתאום את עושה סרט על גלגול נשמות, האם זה מתכתב עם היהדות, עם העדה הדרוזית, אני לא יודע. יש, איזה כיף ששאלת. שילמת לי, אז שאלתי, אמרתי לפני, אז זה סתם. כן. אז קודם כל באמת גדלתי בבית מאוד דתי, מאוד שמרן, מאוד אדוק, ומגיל מאוד מאוד צעיר גם סיפרתי סיפורים, מה שבאמת יכל לתעתע את ההורים שלי בדיעבד, שאולי זה סיפור שאני ממציאה. אבל בעצם מאוד מהר כאומנית או כרקדנית שאז הייתי, לא היה לי באמת מקום לבטא את זה כמו שצריך בעולם הדתי, ועם זאת האהבה שלי לאלוהות הייתה מאוד גבוהה ואף פעם לא נעלמה. גם כשהיה לי מאוד קשה להיות בתוך המסגרות הדתיות, שלא הרגשתי שמאפשרות לי לפרוח, שם הייתה לי התרחקות מאוד רצינית, אבל עדיין למדתי במעלה כדתייה. אוקיי, זה לקח לי המון המון זמן להחליט שאני יכולה לשחרר את זה ולא לשחרר את האלוהים שלי. ובעצם היה רגע כזה אגב? היה רגע של כזה, טוב, אני משחררת את עולם ההלכה, ככה אני קורא את עולם ההלכה ולא, כן? כן, בעצם אני מגיעה לירושלים, מאוד צעירה, פיצקלה, בת 20, מעלה, אני מגיעה למעלה, בת 20, מטורף מבחינתי, מה ידעתי? כלום, אבל הייתי עדיין דתייה, אבל דתייה סקרנית נגיד, כאילו. ובעצם הלימודי קולנוע אפשרו לי לחקור, לגעת, לשאול, לבדוק. אני גרה בעצם במוסררה, בין 100 שערים למרכז העיר. אני רואה בעצם את העולם בצורה הרבה יותר רחבה ממה שיכולתי לראות כשגרתי בבית. וזה אפשר לי המון להבין, לשאול מי אני. והלכתי לאיבוד, ממש, לתאומות. בלימודים? את מדברת על תקופת הלימודים כרגע, כן. כן, היה לי, בעצם שנה ראשונה הייתה כזאת מאוד מסקרנת, טובה, עדיין הצלחתי לשמור על עצמי נגיד, ובעצם בשאר השנים, זו תקופה מאוד קשה, בקיצור,
מאוד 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 קשה של להחליט שאני הולכת לא להיות דתייה. שאני הולכת לשחרר את זה, ולחוות איזה אובדן תמימות לפרצוף, קשה ברמות, כאילו, פתאום אני אומרת, אוקיי, אני לא דתייה. מה זה אומר? מי יראה את זה ויוכל כאילו לעבור את הגבולות שלי? ובעצם... מה זאת אומרת, רגע, מה זאת אומרת? מי יראה את זה ויוכל, זאת אומרת... כן, את זה שאני בעצם לא יודעת, אני כל כך תמימה. כן. עדיין אני יודעת שאני רוצה לעשות קולנוע, אבל אני לא יודעת, אין לי... מה הגבולות החדשים? מה כללי המשחק החדשים? איך היא בעצם עכשיו? רגע, אנשים רגילים בבית קפה, הם יודעים אם אני שומרת שבת, אם אני כבר לא שומרת שבת? ובעצם עזבתי את הדת כי רציתי אהבה, אבל קיבלתי לפרצוף עוד יותר קושי, ועוד יותר פחד, ועוד יותר, וואו, נפלתי לתהום. אוקיי, ואיך זה השתלב עם הלימודים, התהום הזאת? זה השתלב. אם ראית את הסרט מיקה, למשל. ראיתי, לא הצלחתי לראות אותו, ראיתי את החלקים שעשית באיזה ראיון מלפני המון זמן, רואים שם איזה צ'אנק נכבד מאוד. נכון. וזה סרט אינטנסיבי מאוד. מאוד, מאוד. אני לא יודעת אם הוא ניבא את העתיד, או שהוא, אני הבאתי, אין לי מושג. אבל כמה שמיקה הסרט מאוד מאוד קשה, אז באמת היו לי שנים לא פשוטות. עזבתי את ירושלים כאילו הגעתי באיזה חיבוק בהתחלה לחוויה הזאת של ללמוד קולנוע בירושלים, ויצאתי באיזושהי... הייתי ילדה, עשיתי המון טעויות של חוקרת שלא יודעת איך עושים את הדברים. ובעצם הלימודים והמערכת במעלה נתנה לי את הדבר היחידי שהיה יציב. המורים שפגשתי, החונכים שהיו לי לסרטים. זה היה האור היחידי שהיה לי. בעצם ממש כשאני מסיימת את מעלה ועוזבת, אני עושה סרט כאילו לא דתי, מיקה, סרט כאילו על בחורה שבאמת הגבולות שלה נחשפים למרות שהיא שומרת על עצמה עם תינוקת, עדיין לא מצליחים לזהות את התמימות מנצלים את התמימות והטוב שלה. ובעצם אחרי הדבר הזה אני מחליטה כן לצאת לעולם, לספר במשפחה שאני לא דתייה, לנסוע להודו. בהודו אני מכירה בחור לא יהודי, שאני לא יודעת שהוא לא יהודי, מתאהבת בו, ובעצם שם אני מבינה, וואו, אני ממש לא דתייה. אני בזוגיות עם אדם לא יהודי. ובעצם אני כותבת את הסיפור שלי, באמת, של המשפחה היהודית, הדתית, בירושלים, עושה אדפטציות, הופכת עצמי. ושם אני נוגעת בזה מאוד מאוד בעדינות, אבל הסרט הזה אז בין העולמות מאוד ריפא אותי. ריפא את הקשר שלי עם ההורים שלי. תני מילה על הסרט, על מה הסרט? הסרט הוא בעצם על בחור שנפגע בפיגוע, הוא בקומה, ההורים שלו לא ראו אותו כמה שנים כי הוא חזר בשאלה וניתק הקשר. הם מגיעים לפגוש אותו אחרי שהוא במצב הזה. ובעצם אני זוכרת שאני הייתי במצב שהיה לי חבר לא יהודי, אמרתי, רק אם אני אהיה בקומה ההורים שלי יקבלו אותי, כמו שאני. רק אם הם כאילו ירגישו שמאבדים אותי, הם יקבלו אותי. והדימוי הזה שלח אותי לעשות את הסרט הזה. ממש אוקיי, באמת הקשר עם ההורים שלי התחבר אחרי היצירה הזו, שהיא הייתה מאוד אישית ומאוד שלי, אבל זה הפך להיות, פתאום זה קרה. באמת, את מרגישה שהסרט עצמו, שעצם היצירה והעבודה עליו חיברה אותך עם ההורים שלך? כן, חד משמעית. גם כי כתבתי אותם והבנתי אותם, גם כי כתבתי אותי והבנתי אותי, וגם כי בסופו של דבר, די, גם הגעתי כזה לאיזה שלב שבא לי היה לחזור הביתה ולהבין אותם ולהבין שזה לא היה בכוונה, זה מה שהם ידעו. כן, ומרגיש שבאופן כללי, אם אני מוצא איזשהו קו מאחד בין כל הסרטים שאת עושה, זה מין, אני מדמיינת משהו, יש לי את החיים שלי, אז בוא פשוט ניקח אותם לקצה בדמיון ונעשה על זה סרט. נכון. נכון. אני גם מצלמת נקודת מבט שהכי מסקרנת אותי עכשיו. מה שמדהים בסרט הזה, הנוכחי נשמות, זה שזה התפתח. זה התחיל כסקרנות על חוויה של סבתא ונכדה, והפך להיות של אימא וילדה, ואז של משפחה, וגם ממדים הרבה יותר רחבים וגם רוחניים. זה גם סרט מאוד רוחני, בטוח. אבל הוא עדיין גם מאוד... וואלה, מרתק. שמי, אותי בעיקר, אני אגיד לכם, מהצד שלי, יש לי תינוקת בת 1.5 שנה, והיא הייתה לה תקופה, סליחה, בכלל זה לא לה, התינוקת הגדולה לא, יש לי שתי בנות, יש לי ילדה בת 3.5 ובת 1.5 שנה, ודווקא ילדה בת 3.5, לפני איזה חודש, היה לה שבוע שהיא כל לילה קמה,
בבכי מטורף, לרבע שעה, משהו, חצי שעה אפילו, אי אפשר לדבר איתה. כן. היא לא מגיבה לכלום, אבוד, אין לך, והיא לא זוכרת כלום. בבוקר היא כבר ילדה 3.5, היא לא זוכרת כלום. והמטפלת, לא משנה, אנחנו שולחים את הבת הקטנה לזה מישהי שהיא באמת בעולמות הרוחניים יותר, והיא אמרה, תשמעו, אני אגיד לכם מה דעתי, אולי אתם תאהבו את זה, אולי לא, אבל שתדעו שתינוקות הרבה פעמים בוכים ככה, זה נפוץ, כי יש להם את היכולת לראות דמויות שאנחנו לא יכולים לראות. שדים, ככה היא אמרה, וזה בסדר, אין מה לעשות, ומה שיכול לעזור, זאת אומרת, אין לכם מה לדבר איתה אפילו תוך כדי, רק להגיד את השם שלה עוד פעם ועוד פעם, ככה היא אמרה. תגידו את השם שלה, זה מקרקע אותה קצת, זה קצת סוחף אותה לעולם שלנו. וקודם כל זה עושה לי אור ברווז רק להגיד, רק לדבר על זה. מדהים. אני מודה שאני לא יודע איך אני מתייחס לדברים האלה, אבל זה כאילו, זה עולם שלם שאני מרגיש... זה נורא מפחיד, אבל אתה יודע מה מדהים? שככל שאתה מתקרב לזה וחוקר את זה, זה לא מפחיד בכלל, זה המזור הכי מדהים שיש לחיים כאן. שדים לא דבר מפחיד? זה מפחיד. קצת מפחיד שדים. אבל בגדול, שדים זה ממש מפחיד. אבל בגדול, למה אומרים תגיד את השם שלה ולקרקע אותה? זה כאילו תחליף את הפחד באהבה גם. כן. נגיד גם אם תגיד לה, אנחנו כאן. אנחנו כאן. או כל דבר שבעצם שדים, עזוב, נגיד, זה נושא שאני יכולה להתפלסף איתך, אבל הוא ממש נישתי ולא מתאים. אבל בגדול, כל הנושא הזה של להבין שיש מעבר למה שאנחנו רואים, בעיניי זה מאוד מאוד מנחם. מאוד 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 מנחם. כי כל כך לא פשוט פה. כל כך לא פשוט פה, ברגע שאתה מבין שאנחנו חלק ממשהו כל כך קטן, ואנחנו בתוך איזה עולם שאנחנו לא יודעים כלום, אנחנו רק יודעים שאנחנו צריכים להיות טובים פה. זה הכל, לנסות לתת אהבה ולהיות אהבה. בוא נחזור עוד פעם קצת ללימודים. זיכרונות, זה לא צריך להיות משהו ספציפי. אם יש רגעים שאת זוכרת שמלווים אותך עד היום, שמלווים אותך אולי על סט הצילומים אפילו, כשאת עוברת, שאולי אפילו לא חשבת בזמן הווה שהם כאלה משמעותיים. האם יש כאלה דברים שאת זוכרת? אני זוכרת מלא. אנחנו פה. מה יתים, חיים? מה יתים? אין יתים או לא יתים, אנחנו בסדר. הטוב, הרע והמצלמה, אנחנו לא... כן. הכל הולך. אז אני... כאילו לא דברים פליליים, אם אפשר. לא, אין חוץ מזה, אבל אם זה לא פלילי, זה בסדר. וואי, יכול להיות שהיה שיה היה איזה איש שהיה לו כזה ממתקים, שהוא מכר ממתקים, אמרת פלילי. היה לו ממתקים, הוא מכר ושם קופה, שיה, ואני עד היום יושב לי שפעם אני לקחתי ממתק ואני לא יודעת, כאילו... זה בסדר, אנחנו רשם, זה פלילי, זה רשום. אני חייבת לך בביט, אם אפשר, את המספר טלפון. פלוס ריבית, הרבה. כן, אז היה כזה מין משהו כזה ש... קיוסק אמון, מה שנקרא, קיוסק אמון, כן היה. משהו, מורים, שיעורים, אולי הסרט גמר, העבודה לסרט גמר. אז מה היה קשה? וואו, כמה קשה. אימאלה. קודם כל, וואו, לא יודעת, אני לא יודעת איך עשיתי את זה, זה לא נורמלי, זה עלה לי הרבה מאוד כסף. כן. ולא עשיתי את זה עם שום קרן. הייתי מאוד תמימה, אני אומרת שוב. מה היית רוצה להגיד למישהו שעכשיו, סטודנט שמתחיל עכשיו, סטודנט או סטודנטית שרוצים להתחיל ללמוד במעלה או באופן כללי, מה חשוב שהם ידעו לפני שהם יוצאים להרפתקה הזאת שעכשיו עשית לה, עושה גמר, אני לא יודעת בכלל איך לצאת איתה לפועל. מה חשוב שהם ידעו? נכון. קודם כל, בבקשה, לגייס כסף. אפשר לגייס כסף, לא לצלם בלי. לקח לי אחר כך איזה 2 לחזור לחיות. מה את אומרת? כן. אז לגייס יש מלא קרנות, ותכתבו את זה טוב, ותלמדו טוב בשביל שיהיה אפשר לכתוב את זה כמו שצריך, כי אז אם כותבים את זה טוב, אז אין סיבה שלא יקבלו כסף, מתישהו. ואם לא עם כסף, אז ממש אפשר לספר קולנוע במינימום אמצעים, ולהראות כישרון במינימום אמצעים, וזה מה שהכי הייתי אומרת. לנסות להתאים את התסריט לאמצעים, קודם כל, ולחשוב, אוקיי, אני רוצה להראות את הכישרון שלי, יש לי סיפור, איך אני מכניס אותו לתוך אפשרות הפקה. זה נורא חשוב בתעשייה הזאת. יופי שיש לך חלום לעשות אבל אם אפשר גם לכתוב דברים שאפשר להגשים, אחר כך בהמשך, אני בנשמות לא צמצמתי את עצמי אפילו לא טיפה. אמרתי, תכתבי כל מה שאת רוצה שיקרה בסרט הזה. כל מה שאת רוצה, לא צמצמתי כלום. אחר כך בהפקה, אז הייתי צריכה, ברור. אבל היה מאוד כיף להרגיש שאני
חולמת הכי גבוה, ומקסימום אז אני מקבלת קצת פחות. ואת אומרת דווקא בלימודים, בלימודים? כן. כי בסופו של דבר, כשמפיק רוצה לדעת אם להשקיע בתסריט הארוך שלך, הוא רואה את הסרט גמר, והוא אומר, יש כישרון, אין כישרון לא בזכות רמת ההפקה. בשום דרך לא בזכות רמת ההפקה. כישרון יכול לצאת לידי ביטוי, גם במינימום אמצעים. זה מה שהיום הייתי אומרת, עם החוויה שהייתה לי, לנסות להתאים את זה, ואפשר, ממש אפשר. כן. כן. תני לי זיכרון ספציפי. זיכרון ספציפי. כן, באמת זוכרת מאיזה הקרנה. אז קודם כל אני רוצה להגיד שבאמת רצתי ואני מעריצה את אורנה לוי, שממש לאחרונה נפטרה. ממש, כאילו היא נתנה לי את הדרייב אני חושבת, והיא זיהתה אותי בשנייה, ואני זיהיתי אותה בשנייה, והיה לנו כזה ממש סיפור אהבה, אני רצתי אותה, ואני חושבת שהדמויות האלה שאנחנו מגיעים בשנה א', ואנחנו מקשיבים להם, דמויות מה זה משמעותיות. וככל שהן יותר כריזמטיות וסוחפות, אז החלום שלך גדול יותר, ויש אוויר לחלום. וגם היא, והמורים בשנה א' היו מדהימים, מיכאל לב טוב, וואי, זה היה מדהים, הוא לימד אותנו דוקומנטרי, הוא בחיים? לא יודעת. אבל הוא מדהים, היא אימא לאיזה איש, כאילו, השראה. והיה לי כאילו, לא, אני צללתי לתוך עולם של כאילו אגדות, הרגשתי שאני אליס, כאילו שהיא, כאילו, המורים נתנו לי להרגיש איך אני הולכת להגשים את החלום שלי. שהוא אגב? אגב, לספר סיפורים. אני נולדתי בשביל לספר סיפורים עם מסר, כאילו כזה, אתה יודע, נשמע דידקטי, אבל באמת, יש לי איזו תשוקה עזה לדבר הזה שקשור לאומנות, של יצירה, של תנועה, של צבע. את אומרת, התחלת בכלל מריקוד. נכון, נכון, ממש כירוגרפית כזה מלידה, זה בהחלט קשור בסוף. אבל כאילו העניין של לספר סיפור, כל אחד כזה בראש שלו, אני יודע שמספרים סיפור דרך קולנוע. ואצלי בראש זה, אני יודע שמספרים סיפור דרך מופע, כאילו לעמוד מול קהל. וכל אחד יש לו את איך הוא רואה. דרך אגב, אני גם חלמתי לעמוד על במה, ולא לעמוד על במה כמו לביים במה. זה התחיל משם, אני רציתי לביים במה, ריקודים וזה, זה ממש היה שם. ואז הייתה לנו מגמת קולנוע באולפנה, שתבין. אולפנה באשקלון? כן, ששינתה לי את התודעה, כי פתאום המצלמה הטריפה אותי. לחקור את המצלמה בתנועה, אז הביא אותי מהחלום לבמה, להיות הזאת שעושה את ההצגות והזה בבית ספר, להגיד, אוקיי, איך אני עושה את זה, אבל במצלמה. כן. פשוט יש בזה יותר שליטה, אני חושבת. במצלמה, כן. במצלמה. זה הרבה יותר קשה, כי זה עבודה הרבה יותר ארוכה, אבל יש שם יותר... אתה יכול הרבה יותר לעבוד על הקהל, אני עושה פה גרשיים, כאילו לזייף דברים ולעבוד וזה, ובבמה אתה צריך להיות בכאן ובא עכשיו. וגם לייצר את זה כאמיתי בסוף. לייצר את החוויה כאמיתית, במצלמה הרגשתי שזה הרבה יותר חזק, מאשר להגיד, אוקיי, יש פה במה, אתה יודע שזאת ספה, זאת לא באמת דלת, וזה לא באמת אפרוח. כן. עכשיו תייצר את האשליה. כן. והיה לי מאוד קשה ליהנות. היום אני חזרתי להגיד, וואו, תיאטרון, אני חייבת לעשות תיאטרון. אנחנו נסיים עם פינה אחרונה. כן. אוקיי? שקוראים לה שאלון מהבטן. ככה קוראים לפינה הזאת. שזה בעצם שאלון אסוציאטיבי. אני אגיד לך כל מיני דברים, ואת תעני מה שבא לך. זה יכול להיות מילה, זה יכול להיות משפט, זה יכול להיות כל דבר, אוקיי? ויש לנו 90 שניות לטובת העניין הזה. אז שאלון מהבטן. שאלון מהבטן. כן, שאלון מהבטן. מתחיל עכשיו, קולנוע. אושר. סרט טוב הוא סרט משנה לי משהו. כסף? פחות. אשקלון? בית. פרסום? זה עוזר. ביקורת? מקדם. הוליווד? לא מעניין. AI? מעניין, חייבים, אוקיי. מעניין, חייבים, אוקיי, לקחתי את כל זה. בעוד 10 שנים? ממשיכה ליצור, להתפתח. מצחיק אותי? די אשכנזי. כשאגיע לגן עדן, אלוהים יגיד לי? ברוכה הבאה. קלאסי. סדרת מופת? סדרת מופת. או סרט מופת? סרט מופת. יופי, בלקאוט דווקא בזה. בסדר גמור, אם תרצי לחזור לזה. כללה אהובה? שיט. טיק טוק? לא. טוויטר? לא. חלום מקצועי? להיות בהגשמה, לעשות הרבה. לפני השינה?
תודה. כן, את עושה תודה באמא. לפני השבוע, מדהים. כן. זוגיות? נשואה עם 2 ילדים. ילדים? כן, בת 7 ובן 3. אושר? אושר באלף? באלף. אני עובדת על זה כל יום. עובדת על זה כל יום. מיה, ממש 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 תודה. היה לי מאוד מעניין. תודה. מאוד כיף. איזה כיף, שיהיה תודה לך רבה המון המון רבה. בהצלחה עם נשמות. בקרוב תחפשו את זה מסביבכם, נכון? יגיע, תכף. זה יגיע. זה יגיע. ברגע שתראו נשמות, פשוט תשאבו לשם. נכון. מצוין. המון תודה בהצלחה. רבה רבה.